אני רוצה להודות לקבוצה. אני לבד מכל מסע כזה לומדת יותר ויותר. האמת היא שאני צריכה להודות לאייל הברמן שפשוט מצא את האתר שלי באינטרנט וכך התחברתי לארגון. יצאנו למסע הראשון ששם היו שלושה מדור ראשון, שלושה מדור ראשון. ובמסע השני איתכם קצת חששתי כי לא ידעתי ששמואל יבוא. וכששמואל התקשר אליי ממש יום וחצי לפני הנסיעה, התקשרתי לסוכנת הנסיעות, אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודעת איך את מביאה אותי ובטיסה אותי, אני לא יודעת מאיפה וכמה זה יעלה, שמואל נוסע. אז כך זה באמת הסתדר ובגלל זה נאלצתי לבוא יום קודם. אני חשבתי בהתחלה, שהיות ויש לי עכשיו די עומס ויש עוד קבוצות, וזו קבוצה קטנה שאני אשלח את אדל ממשיחת טלפון אחת שדיברתי איתה, והיא אמרה לי, אמרתי לה, תשמעי, זה לא עסק, אני כשאני נוסעת לקבוצה, אני מכינה את כל החומר. ומה שנוסעתי בקבוצה שעברה, אז אני אומרת, קיבלתם לינקים ממני לכל מיני חומרים נוספים, כי במהלך החורף התעמקתי קצת בנושא. וכשאמרה לי, מה אני צריכה ללמוד, מה אני צריכה להסביר, יש את המדריכים, תכף אני אדבר על המדריכים בעברית, אז הבנתי ש... אני צריכה להקים את עצמי ולנסוע לבד. לגבי המדריכים בעברית, נכון, זה הכי נכון שיהיה מדריך בעברית. זה לא נכון, זה נוח. זה נוח, אבל... נכון, זה משהו אחר. אבל אין. יש מדריך אחד בלבוב שהוא דובר עברית. אני אשמח אם מישהו דווקא מהארגון ירצה לעשות את ההדרכה, אבל בשביל להדריך מהארגון הוא גם צריך לנסוע פעם, פעמיים, על מנת להכיר את כל האזור. והמדריך בלבוב היחידי שדובר עברית ומקומי, והוא... הסיורים באוקראינה אולי עוברים בדרוהוביץ', וזה גם לא כל סיור, רחוק מכל סיור. על בוריסלב בכלל אני מדבר, על סחודיצה, זה כאילו... אף אחד לא עובר פה, אין דבר כזה. וגם המדריכים הישראלים, הם לא מכירים את המטריה. והמדריך היחידי שהוא אולי ככה נסע, אולי פעם, פעמיים, עבר איכשהו, זה מדריך מקומי דובר עברית, אבל שנה שעברה פשוט דניאלה פסלה אותו לחלוטין ולא אפשר היה לקחת אותו הרבה. ולכן אני נעזרת בהדרכה באנגלית. אני חושבת שטניה מבוריסלב מכירה את הנושא, וכל נסיעה כזאת היא פשוט מלמדת איתי יותר ויותר. אני מצטערת שלא הצטרפתי לכם מאז בטיול לראות את הבונקר שנכנסתם, זאת החוויה האדירה. כן, אבל בסדר, יש אילוצים. ואני לא יודעת איך להודות לשמואל, שזו החוויה, אבל אני רוצה להגיד לכם ששמואל הוא יחיד במינו, כי אני מתנצלת מראש. לא, גם בנסיעה הראשונה, לא כל הדור הראשון יכל לספר ולהעביר את זה כמו ששמואל העביר. כי יש לו איזשהו חזון, יש לו איזשהו מסר שהוא צריך להעביר לדור הבא. הדור הראשון שנסע חלקם, הם יותר התעמקו בקטע האישי שלהם, ונניח אם מישהו היה מבוריסלב, פשוט הרגשתי שהיום שאנחנו נוסעים בדורוביץ' הייתה מעמסה בשבילו. זה פחות עניין אותו, זה לא התקשר. הוא לא התקשר לזה. הוא רוצה פשוט אך ורק להגיע למקומות שלו ולספר את הסיפור האישי שלו, וזהו. נכון. מה שפחות, גם אצל שמואל, אני לא יודעת אם שמתם לב קצת בדרוהוביץ' הוא ככה לקח כמה צעדים אחורנית, אבל לפחות לא יש איזשהו חזון ומטרה להעביר את זה הלאה. לדעתי, וקצת ככה מניסיון אחר, מאוד חשוב להבין את הדור השלישי. במסע הקודם, הרי הדור השלישי היה
איך הוא הגיב? זה היה מאוד מעניין. היו קטעים שאפילו הוא נקשר יותר מהדור השני. כי באמת חייבים להעביר את זה הלאה. נכון שהיה בפולין, אבל אתם צריכים לזכור, כאילו אתם יודעים את זה, שהרצח, בתחילת הרצח, התחיל פה באוקראינה, אם זה בין הפוגרומים של האוקראינים ואחר כך גם עם הגרמנים, הם התחילו את הכל פה. אני כשחזרתי מהשליחות, ניגשתי למשרד החינוך וניסיתי ככה להעביר את המסר שלה, לאו דווקא לפולין, אלא גם בואו תיסעו לאוקראינה, כי זה התחיל פה. בואו נרד למקור, נתקלתי קצת בגברת. אנחנו ננסה. זה לא המקום שלך. כי אין שיתוף של הממשלה. והיום הם אלה שעושים מניסים, אני חושבת שהשנה הראשונה עכשיו, מפה נסעו לישראל, חבר'ה, אבל מאלה שהשנה הם עושים פעם ראשונה ניסיון להביא לישראל, זהו, ואני רוצה להגיד תודה לרונית, שכתבה מיילים נהדרים אפילו, כמובן, הבא שאני הייתי כותבת כאלה מיילים. אני די חדשה בתחום התיירות, אני לא כל כך... ואני נהנית מזה, ולשמוע את כל הסיפורים זה פשוט מרתק. אני מקווה שבשנה הבאה שבא לי לפרוש לפנסיה, מבטיח לי כבר לפרוש לפני שנה, אבל לא דחה את זה. הוא נראה צעיר? וגם בעלי הפרוש. פנסיה מוקדמת. הוא עובד משרד ראש הממשלה. אז... הוא השנה סיים קורס מדריכים. ואמרתי לו, ועכשיו הוא עובד מושאל לארגון נתיב, ואמרתי לו, פליקס, אתה חייב לנסוע לפה, כי חוויה כזו כמו שאני עוברת פה, אתה לא עברת. גרנו פה הרבה שנים, הסתובבת המון בעיירות, ונפגשת ועשית, אבל חוויה כמו שפה אתה לא עברת בחיים. אני מקווה שאולי בספטמבר, אני לא יודעת אם מסתדר כן או לא, כי הוא גם עשה קורס מדריכים מוסמכים, מגיעים להם, מי שפורש מהארגונים שלהם, מהארגון שלו מגיע להם איזה קורס לקראת פגישה, אז הוא הלך לקורס של מדריכים, אמרתי לו, אתה תהיה מדריך מוסמך, כי אני לא, אני רק ככה מארגנת ועוזרת, אולי בפעם הבאה יהיה מדריך דובר עברית, אם הוא ילמד טוב את החומר ויעבור בחינה אצלי. כן, אבל יש לזה יתרון למדריכים המקומיים, כי אני למדתי המון המון על מה שקורה פה באוקראינה, על מחשבות, על משכורות, על דברים. חשתי את המקום דרך המדריכים שחיים פה. מישהו מהארץ לא יכול להבין את התחושה הזאת. נכון. חבל רק שהם לא מדברים עברית. אבל שתי הטעניות הדריכו עם כל המדורים, היום שלהם ממש... אתה להם אנגלית טובה. אתה יכול להראות את זה. לדעות מישהי אמרים, בכלל, אני מספר למה, אבל נראה שמורבות מזה אני אשכח. זה לא בא מלמעלה. טוב, ויותנים. תראו, היה לנו פעילות שזה שבוע בגלל הטיסות הישירות. הארגון, לפחות דניאל, אני מוכרחה להגיד, אני הרבה פחות, כי... השואה והשואה והשואה, אני חייתי את זה בבית. רציתי לראות את כל הדברים וזה חשוב, אבל עוד טקס ועוד טקס ועוד טקס. ודניאלה חושבת שהמשלחות האלה צריכות לנסוע גם לבאושץ. הם מפחדים פה, כי רוב היהודים פה, החלק הגדול, וזה בצדק. הפחידו אותנו שא' לא היה כאן מבחינת זמן, כבר רק שבוע. יש את הטיסות האלה, זה דבר נוסף, מאוד הפחידו אותנו לגבי המעבר הגבול. לבזבז במרכאות יום שלם על מעבר הגבול, במקום לראות דברים. וגם הכל נעשה גם ככה, בידי לחץ ובידי צפיפות, לא עשינו את זה.
אני לא, אתם הייתם פעם שעברה בפרשץ? לא הייתם. אני לא יודעת, אני פשוט לא יודעת. יכול להיות שמעברי הגבול יהיו פה יותר קלים. אם צריך לצרף את זה, לא צריך לצרף את זה, אולי צריך להוסיף עוד יום, אם יש אפשרות מבחינה... כי סך הכל זה היה די אינטנסיבי. אם לא היה לנו את ה... אני לא חושב שהיה צריך לצרף. מה? האפקט, האפקט של בנזץ, את יכולה לראות אותו בפסי הרכבת. תשאירי את הדמיון, לא צריכים להגיע לתסרוק. האפקט של בנזץ, טקס בפסי הרכבת, תוסיפי טקס בפסי הרכבת, זה לא נכון לצרות. אני יכול לייצר להוסיף טקס בפסי הרכבת. בסי הרכבת לא עשינו טקס במיוחד, נבדותי בדריכה של היום דווקא שמה על זה דגש. אבל אפשר גם לעשות את הטיול עם הדמיון, לא צריכים להגיע עד הסוף. אני רק חושבת עוד מילה אחת, שאם לא הייתה הבעיה של הטיסות, אפשר היה לעשות את זה קצת יותר קל, ועוד יום אחד פשוט קצת יותר קל, קצת יותר זמן, ולא לרוץ, אבל פה היה לנו אילוץ וזה בסדר גמור היה. לא, הקושי היה החום, זה היה פשוט מאוד מרגיש, כי אם לא היה כל כך חם, אז לא הייתם מרגישים שזה כל כך קשה, כי שנה שעברה עשינו את זה בפחות יום אפילו. אבל החום פשוט היה מעבר לשליטתי מצטערת. כולם גיבורים, אבל זה שלום. שכחת, בייחוד ביום הראשון בו המסגן. לך לא היה חם. לא היו עריצות, לא היה חר. טוב, עוד שאלה. עוד שאני משפחת, אני רוצה לסכם, את שמעת פה הרבה מחמאות, ובאמת נעמת לכולנו. את שמת דגש על כל אחד, נמצא את עצמם חופשי לכל אחד, ובאמת כל אחד לפינה שלו. ובאמת... בזכותך אני חושבת, הרבה מאוד אנשים פה סגרו מעגל והגיעו לפינות שלהם ואנחנו רוצים לתת לך את מה שיש. אני מקווה שכתוב על זה thank you, כי זה מה ש... ברוסיה היא לא פולניה. לא, סבתא שלי אומרת לי, אל תשכחי שיש לך שורשים פולניים. מה? שכחי, עכשיו לא מצליח. לאנג'לה יקרה. אוקראינה של הורינו וסבינו נגלתה לעינינו הודות לך. געגועינו למחוזות ילדותם לא נתנה לנו מנוח. הובילה אותנו לגליציה הרחוקה. תודתנו לך על כל מאמצייך. ועל ארגון הנסיעה כולה, דאגתך לכל אחד מאיתנו הורגשה לאורך כל המסע. רצינו להכיר לך תודה בשם כל בני הקבוצה, השותפים לחוויה הנפלאה, קבוצת רוביץ' ברוסלם, יולי 2012. ומה כתוב מלמעלה למטה, באוסטרונים? אנג'לה, תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו נשתדל. השתי אחיות שלי לא באו איתי, כי היו להם תוכניות מוקדמות, וזה התפנצ'ר מבחינת לוח זמנים. הם אמרו שתכננות אולי להצטרף בספטמבר, אבל... אם מישהו מתעד, אני מבינה שאתה, את הסיור, וגם חנה שרוצה להעלות את זה לאתר,